שלום לכולם, שמי ג'בייקי, ועבר המון זמן מאז שעשיתי פרק של המלצות, אז כן. אז היום אני עומד להמליץ על כמה ערוצי יוטיוב, כן, בוא נתחיל. אז הערוץ הראשון שאני ממליץ עליו זה בר אנד אריאל. זה ערוץ של שתי חברים שלי. אין להם כזה הרבה סרטונים והם רק מתחילים, אז אני רוצה להמליץ על הערוץ שלהם ולאחל להם בהצלחה. אז אם אתם צופים בזה, בהצלחה לכם. ערוץ הבא שאני רוצה להמליץ עליו זה שי טיווי. שי טיווי הוא זה שעשה לי את הבאנר בערוץ, ואני מאוד אוהב את הפוטושופ שלו, והוא בעריכה פי אלף יותר טובה ממני. ואיך שאני רואה איך שהוא עורך את הסרטונים שלו, אז בהחלט מגיע לו צופים. ואני כמובן גם רוצה להגיד לו תודה על העזרה שהוא עשה לי, שהוא עיצב לי את הבאנר, אז כן. תודה לך שי, ואני מאחל לך בהצלחה. הערוץ הבא שאני רוצה להמליץ עליו זה ערוץ שלי. לא ערוץ מג'מאקי, זה הערוץ השני שלי. כן, יש לי עוד שתי ערוצים שלא כאלה פופולריים כמו הערוץ המקורי שלי. טוב, גם ערוץ המקורי שלי לא כזה פופולרי, אבל שתי ערוצים אחרים שלי לא מקבלים כאלה הרבה צפיות וזה, אז אני רוצה להמליץ גם עליהם. אז בערוץ השני שלי אתם יכולים לראות אותי מדבר פה על כל מיני נושאים, אני מעלה פה הרבה סרטונים על החתולה שלי שוליה, יש גם סרטונים שאני מצייר, אז כן. והערוץ השלישי שלי, אני פשוט רק מעלה בו משחקי מובייל. וגם לאחרונה קיבלתי פלאפון חדש, אז אני בכלל אשתדל לעלות בו יותר. אז כן, תודה רבה שצפיתם, תבדקו את הערוצים האלה, וכן, נתראה בסרטון הבא.